מכיר בכך שהרבה מאוד מאנשי הציונות הדתית, חלקם זכו לחינוך לאומני קיצוני, יקבלו מסע תיקון בתוך צה"ל. אם צה"ל רוצה להתמודד עם מה שנקרא בניית דור העתיד, הוא חייב להעביר לכל חייל וחיילת חינוך לאזרחות דמוקרטית, לאזרחות ליברלית, לאזרחות שתואמת מדינה באלף השלישי. מאוד פשוט. צה"ל זה מערכת חינוכית אדירה, ואני אומר לרמטכ"ל, דרך אגב אמרתי לו את זה גם בארבע עיניים, צריך לעבור לנוהל ברור בצה"ל. אין חייל שלא משלימים לו במסגרת שירותו חינוך לדמוקרטיה.